מעניין אם יש קשר בין אלו שמתאמנים, עושים ספורט, לחוסן הנפשי. מה אתה אומר? אז חד משמעית יש. שוב, לא... מהמחקרים, יש הרבה מחקרים שמראים כשאנחנו מחזקים את עצמנו פיזית, פיזית. אנחנו גם מתחזקים נפשית. עכשיו, למרות שכשאנחנו שה... מדברים על, ה... על, ה... על המוח, הנוירונים לא פועלים כשרירים, זה לא שריר, אבל אנחנו בעצם מתחזקים ויכולים להתמודד עם יותר כשאנחנו חזקים פיזית. אז כשנגיד בצבא מדברים על... על כש, כשנמצאים בטירונות, אז עובדים קשה פיזית, וזה קשור אופן, אופן, באופן ישיר ואינטימי לחוסן הנפשי שלנו. יש בזה מסר שהוא מאוד מעודד, כי אני חושב שאנחנו נסתכל על החיים שלי, על לפעמים כל מיני בחירות שעשיתי ש... עם הזמן פתאום מרגישות לי כאילו הן לא היו נכונות ואני קצת שופט את עצמי ובא בטענות לעצמי, אבל האמת אני יכול, אם אני לוקח את הדברים שאתה אומר, אני יכול לומר לעצמי שהעברתי את עצמי איזשהו חדר כושר, באמת יש לי פה איזושהי הזדמנות להיות גל משודרג. גל 2.0. נכון, וזה גם מסר שהוא די מרגיע להורים. בשנות החמישים, דונלד וויניקוט, הפסיכולוג האנגלי, דיבר על ה-good enough mother. האימא שהיא טובה דייה, שכמובן היום זה רלוונטי גם לאב, גם אז היה רלוונטי לאבות, אבל אז אבות היו הרבה פחות מעורבים בגידול הילדים. והרעיון וה כאן, הוא אמר, ההורה לא צריך להיות הורה מושלם, ההפך, זה יהיה רע מאוד. אם האמא תהיה מושלמת. מה זאת אומרת? שהיא תהיה קשובה לכל פיפס של הילד, לכל צורך של הילד, היא תמלא. הילד אז לא, לא ילמד להתמודד עם קשיים. אתה יודע, זה כמו ללכת לחדר כושר, שכל המשקולות הן על אפס. אנחנו לא מתחזקים כך. עכשיו, הורים צריכים לעשות, עכשיו, לא צריכים לחפש לעשות טעויות, הם יעשו טעויות גם, גם כך. אנחנו לא צריכים לחפש להכניס אותנו לקשיים, אנחנו גם ככה נמצא, או יותר נכון הקשיים ימצאו אותנו, אבל הם, הם יגיעו וזה לא דבר רע שהם, שהם מגיעים.